רבותיי, בואו נכבד. תלכו אחורה, בבקשה. כולם אחורה. בבקשה. תודה רבה. כבדו אותנו, נכבד אתכם. נסיך. בוקר טוב, אלילו. בוקר מצוין, בעזרת השם. תודה השם. האם זה נכון שוויתרת על עסקת טיעון נוחה, ובגלל זה אולי תיכנס לכלא היום? סליחה, אנחנו לא עונים על שאלות, במיוחד לא על שאלות מטומטמות כאלה. מה שיש לנו להגיד, אנחנו נגיד בבית המשפט, ואחר כך בגיא פינס. בעזרת השם. אוקיי, כעת הנסיך אלילו ייתן הצהרה לתקשורת, שזה אתם, ולאחר מכן לא תינתן האפשרות לשאול שאלה. תודה רבה, לילו. טוב. קודם כל, בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. קם לי ירית מפינס. היום הצדק יצא לאור. נסיכים לא נכנסים לכלא. והיום כולם יראו את זה. זו מלחמת תרבות, וכמו במלחמת תרבות, יש קורבנות. אבל אף פעם לא אשכנזים. מישהו חקר פה פעם את שלום חנוך? למה? מה שלום חנוך עשה? לא יודע, אבל מישהו חקר אם הוא עשה או לא עשה? לכאורה. אני קורבן של השיטה. ובגלל שהחלטתי לא לשתוק, רוצים להשתיק אותי. אבל את המנגינה הזאת אי אפשר להנמיך. תודה רבה לכם. כעת באנגלית. Thank you. You're welcome. לא, בואו. תודה רבה לכם.